טוב בתנור. סלט במקרר כבר חתכתי. להוסיף רוטב כמו שרק אתה יודע. חנפנית. בסוף פירות. מתיקי באהבה. שלום. שלום. איפה אמא? בטח תכף תבוא. הנה, כבר חתכתי. רק תוסיפי רוטב כמו שרק את יודעת. חנפן. אבא, מאיזה עדה אני? מה שאלת? מאיזה עדה אני? למה שאלת? בשביל השיעורים. למה? יש שיעורים שונים לכל עדה? אנחנו לומדים עכשיו על מיזוג עדות. אז המורה נתנה לנו כל מיני שאלות על העדה שלנו בבית, מנהגים, מסורת. ואני לא יכולה להכין את התשובות אם אני לא יודעת מאיזה עדה אני, נכון? נכון. אז מאיזה עדה אני? מאיזה עדה את רוצה להיות? מה? אפשר לבחור? יש אנשים עם מזל שיכולים לבחור. לך למשל יש אבא שהמשפחה שלו היא מפולניה, ואימא שהמשפחה שלה היא מסוריה, אבל הם כבר 4,000 דורות בירושלים. אז בבקשה, תבחרי. איזה עדה את רוצה? עדת הפולנים או עדת הסורים ירושלמים? היי! אין דבר מעייף יותר מאשר להיות נחמדה משך יום שלם. הסלט מוכן, אני מתה מרעב. אני כבר גומרת. אין מי שעושה רוטב כמו גליה. אבל הייתי עסוקה בלבחור עדה, אז לא הספקתי לגמור. לבחור מה? עדה. מה היא מדברת? למורה של גליה היה רעיון, מיזוג עדות, ולגליה יש כמה אופציות. נו, מה בחרתם? עוד לא בחרנו. אבא אמר שאני יכולה להיות פולניה כמוהו, או סורית ירושלמית כמוך. אהה. אז בואי נבדוק את העניין בהיגיון. מצד אחד, הדעה המקובלת היא שכדאי להיות מהעדה הפולנית. למה? כי אומרים שזה עוזר בחיים. כן? מצד שני, אני כבר לא כל כך בטוח שזה נכון. למה? כי פולנים זה לא מה שהיה פעם. נכון. פולנים אף פעם לא היו מה שהיה פעם. אז אני חושב שכדאי לך לשקול ברצינות להצטרף לעדה הסורית ירושלמית. למה? אולי זה יעזור לה בחיים. אבל לפני רגע אמרת שלהיות פולני זה עוזר בחיים. עזר. היום אני כבר לא כל כך בטוח שזה נכון. אז מה את בוחרת? פולנית או סורית ירושלמית? אני לא יודעת. נו, די, באמת. מצד שלישי... נו, די! את רואה, גליה? אצלנו הפולנים לא מפסיקים בן אדם באמצע המשפט. את רואה, גליילה? אצלנו, אצל הסורים ירושלמים, אף פעם לא מכניסים את הידיים לתוך קערה שממנה גם בני אדם רוצים לאכול. לאן את רצה? להביא מחברת כדי לרשום מה לא עושים בעדות שלכם. יש לנו שאלה כזאת. טוב, בואי הנה. עכשיו תשמעי טוב מאוד מה שאני אומרת לך. לנו טוב ככה, בלי עדות. אנחנו סתם ישראלים. את מבינה? אז מחר תגידי למורה שלך שלך אין עדה. פשוט אין. את מבינה? כשחילקו עדות, המשפחה שלך לא עמדה בתור ולא נשאר. מה לעשות? אין לך עדה וזהו. הבנת? אז איך אני אעשה שיעורים? מצידי שלא תעשי שיעורים. יופי! אבא, חשבון, יש במשפחה שלנו? קצת הרבה. חבל, כי כבר חשבתי שגם שיעורים בחשבון אני לא אצטרך לעשות. מי הכניס לך את זה לראש? למה תמיד מי הכניס לך את זה לראש? אני גם יודע לחשוב לבד. לחשוב? זה נקרא לחשוב? כן. לא צריך לחשוב הרבה כדי לגלות שאני סתם מבזבז את הזמן שלי בבית ספר. אז בסך הכל אתה מחפש מקום אחר בשביל לבזבז את הזמן שלך. אני סך הכל מחפש עיסוק יותר מועיל לזמן שלי. כן? כמו מה? כמו לעבוד, בסדר? כמו ליהנות מהחיים. כמו לעשות מה שבראש שלי לפני שאני נקבר בצבא ל3 שנים. אוי. תראה. 150 כמו האינפלציה. תודה רבה לך. אבא, אתה יכול לבוא לעזור לי בשיעורים? רק רגע מולי, אני תכף בא. לא, זה רק דבר קטן שאני לא יודע. מאיזה עדה אני? למה אתה רוצה לדעת את זה? אנחנו לומדים את זה עכשיו, והמורה אמרה לשאול בבית. איזה מין שטויות מלמדים בבית הספר.
אני רוצה שירשם בפרוטוקול שאת זה לא אני אמרתי. מאיזה עדה אתה מולי, אני עדיין לא יודע. אבל מאיזה עדה אביתר, זה ברור לגמרי. מאיזה? אביתר הוא אשכנזי. למה? מה הוא עושה? לא שאני מתנגדת, אבל למה? מפני שאביתר למד מאמא שלו שצריך לעשות בחיים מה שמתחשק, ולא מה שצריך. אם הוא היה לומד ממני שאני ממשפחה ספרדית טובה, הוא היה יודע שצריך לשמוע בקול אבא, ושהדבר הכי חשוב בחיים זהו כיבוד אב. נכון, מולי, אביתר הוא אשכנזי, אולי אפילו יקה כמו האמא שלו. אז אם אביתר הוא אשכנזי יקה, אז גם אתה אשכנזי יקה. לא, זה לא מדויק. מולי, בוא. מולי בא אליי לשאול אותי על השיעורים שלו, וזה מוכיח שהוא מכבד את דעתו של האבא. זה נקרא כיבוד הורים. ולכן מולי הוא ספרדי. דרך אגב, עדה הולכת לפי האב. ממתי? מתמיד. שטויות. מולי, אצל היהודים הכל הולך לפי האמא, ככה זה בדת וככה זה בעדה. לא, זה לא מדויק. זה לא מדויק. הדת הולכת לפי האמא בגלל שהעדה הולכת לפי האבא. פשוט לא רצו להעליב את הנשים, אז נתנו גם להן לקבוע משהו. להפך. שם המשפחה הולך לפי האבא, כי הדת והעדה הולכים לפי האמא. לא רצו להעליב את הגברים הספרדים, אז נתנו להם את כבודו של השם. טוב, די, בסדר, מספיק עם השטויות, בסדר. יש לי פה בעיה עם סרבן לימודים. אני לא מוכן להתעסק עכשיו עם אשכנזים וספרדים. מצידי שיהיה כל יום זוגי בשבוע ספרדי וכל יום לא זוגי אשכנזי. עכשיו אני הולך לבדוק לחץ דם. מה עם שבת? מה עם העבודה שלי? אתה רואה, בעניין הזה יש הצעת פשרה. קודם כל תמצא עבודה מתאימה, ואחר כך נראה. עשינו עסק. אמא, כן? אולי יש לך איזו עבודה מעניינת בשבילי בלשכה שלך? בטח, אבל קודם תביא לי פתק מההורים שהם מסכימים שאתה תצא לעבודה. אבל אני עוד לא יודע מאיזה עדה אני. נעשה חלוקה צודקת. אם אביתר הוא ווז, אתה תהיה ספרדי, כמו הרבנים הראשיים. זהו, עכשיו אנחנו מתחילים בהכנסת אורחים למסעדה, בסדר? אני חושבת שבכלל אנחנו נלך אולי לאכול משהו. איזה מסעדה נחמדה. אתה רוצה להיכנס? בבקשה, אז נלך. ערב טוב, good evening. שלום. אתם ביחד? כן, אנחנו הזמנו שולחן. אז אני מצטער מאוד, גברת, אבל פה זה לא חנות רהיטים. אתה רוצה להתאמן או להתחכם? סליחה. בבקשה. לי אתה צריך להציע כיסא. טוב, בשלב זה כבר פוטרת מזמן, אבל... תפריט, בבקשה. לא. בבקשה. איזה יין אתה מציע לנו? איזה יין שאת רוצה, גברת? איזה את רוצה? מה דעתך על שאטו לפיט 68 או 72? גברת, אנחנו לא מחזיקים אצלנו יין ישן, הכל אצלנו 84.
תשכח מהמלצרות. תשכח ממלצרות, תשכח ממוסך, תשכח מהקרנת סרטים. אז מה נשאר לי? נוירוכירורג או דוגמן צמרת. פתוח. גברת, הגיע האוכל. אז אני הולך לחפש את האושר. להתראות. מה, הוא כבר מצא עבודה? מחפשים. ואתם, מה אתם מחפשים? עדה. עד זה לא טוב. אני מכירה מישהו שהיה לא מזמן עד מדינה. אם הוא טוב בשביל המדינה, אולי הוא טוב גם בשבילך. לכל אחד בכיתה יש עדה, רק לי לא. אז ביקשתי מאבא ואמא שיגידו לי מאיזה עדה אני, ואמרו לי להגיד שאין לי עדה, שאני סתם ישראלית. אני מבינה. ואתה? אני ספרדית, ככה אבא ואמא החליטו. מה פתאום? עד כמה שאני מכירה את תולדות המשפחה, אז אתה קוקטייל. תראה, אני ספרדי כי אביתר אשכנזי וצריך איזון. זה נשמע לי מוכר. סתם להגיד עדה זה לא מספיק. אני צריכה גם מנהגים. טוב, דווקא יש לך כמה מנהגים, אני לא בטוחה שהמורה רוצה לשמוע אותם. התלוצצתי. אז איזה מנהגים בדיוק את צריכה? כל ילד מביא מנהגים מהעדה שלו. חומוס, קישקה, בורקס, צ'ונט, קוסקוס ויחצלח. זה נשמע כאילו פתחתם בכיתה מסעדה בינלאומית. לא נכון, היו גם שירים. מסעדה בינלאומית עם תוכנית אומנותית. איזה שיר מסורתי אתה הבאת לכיתה? היי ויבה, היי ואבי, היי ויבה. לפטי בפטי בילי בילי בפטי צ'ינגלה מינגלה לוף לוף לוף. זה מעדות הצופים, לא? כן, אבא נתן לי פתק שזה מה שהם היו שרים בבית בחנוכה. אז יש לנו כאן עניין עם ילדה נטולת עדה. טוב, צריך לחפש משהו. יש לי. אני חושבת שפה אנחנו בטח נמצא משהו, למה אף אחד לא חושב לפתוח סוכנות להשכרת רנט עדה? יש לי. חדש, מקורי, לא משומש. גליה, מעכשיו את הצטרפת לעדת האסקימוסים. מוצאך, גליה יקירתי, מכפר קטן בקוטב הצפוני. למה דווקא אסקימוסית? זה בגלל האוכל הלאומי שלהם. מה זה? גלידה. בכיתה נורא יאהבו את זה. מה יש לך, גליה? מה מציק לך? המורה טובה צריכה לבוא. מה שוב עשית? זה לא אני, זה אתם. אנחנו? מה שוב עשינו? לא נתתם לי עדה. מה לא נתנו לכם? לא נתתם לי עדה. אני היחידה בכיתה בלי עדה, והמורה מתעצבנת מזה. רגע, למה יחידה? מה עם מולי? מולי ספרדי, והוא הביא לכיתה שיר וגם שקית אינסטנט חומוס. טוב, אז את תהיי אשכנזייה. מחר בבוקר ניתן לך לכיתה קופסה של דגים ממולאים. רגע. מה פתאום מולי ספרדי? יורם סידר לו. לא, האח הזה פשוט עולה לי על העצבים, אתה יודע? מה הילדים שלנו יודעים משהו על עדות? הוא לא כל כך תמים, היורם הזה. הוא יודע טוב מאוד מה שהולך היום. הוא דואג לעתיד. טוב, אז אם מולי ספרדי, גם את צריכה להיות ספרדיה. לא ספרדיה ולא אשכנזייה, וזהו, וגמרנו. מה שאני לא מבין זה, מה פתאום המורה בלה... טובה. טובה, בלה, אצלי כל המורות זה בלה. מה פתאום המורה בלה רוצה לבוא אלינו? כי היא חושבת שאני צחקתי עליה כשאמרתי לה שאני מעדות האסקימוסים. שאת מה? אני עדות אסקימוסיה. אחרי שאתם לא נתתם לי עדה, הלכתי לחנה וסיכמנו שהכי מתאים לי זה להיות אסקימוסית.
מה יש לה נגד האסקימוסים? אנשים נחמדים. היא אמרה שזה לא יפה לעשות צחוק מנושא כל כך כאוב, ושהיא רוצה לדבר עם ההורים שלי, שזה אתם. צחוק? למה צחוק? ככה היא מתייחסת לעדה האסקימוסית שלה? עדה חמה, קרה? באמת, מספיק עם השטויות האלה. מספיק. עכשיו, אני עולה ליורם וליאורה, ובצ'יק צ'אק אני הופכת את מולי לאשכנזי, את ליאורה לספרדיה, ואת יורם לאינדיאני. ואם חנה תעבור בסביבה, אני אעשה ממנה סמוראית. אני אראה להם מה זה להתחיל איתי עם עדות. אילן, ליורם. אבל המורה טובה צריכה לבוא. נשאיר לה פתק. אנחנו אצל אחינו בני עדות המזרח, קומה ב'. בחייך. מה, אני לא... רגע, מה, אני לא יכולתי לסדר עדה לגליה? מה, אני פחות אותנטית ממך? אבל אם... אני הייתי הרי בקלות יכולה לגייס את הצד הפולני של אילן ולשלוח את הילדה עם פולקה ביד. טיקי, את לא יכולה להתכחש לשורשים. את זה מילה במילה אמר לי רופא השיניים שלי. עוד מילה אחת ואני הופכת גם את אפרת לאשכנזייה. יפה מאוד, התחילה האפליה. אביתר ואפרת אשכנזים, והילד הקטן ספרדי, באמת. להם נתתם גילים גבוהים, ולעדות המזרח השארתם ילד בן 10. מה זה? אנחנו לא נהיה פה מיעוט. אתם כן תהיו פה מיעוט. מי זה אתם? תגיד לי, מי זה אתם? באיזה צד אתה בכלל? טיקי, את זה את, ואני זה אני, ויש בינינו הבדל. ומולי זה מולי, ואביתר זה אביתר, וזהו. וזאת תשובה, כן? די. כל ישראל אחים. אב אחד לכולם. לא לאביתר ולמולי. סליחה? מה זה השקט הזה? הודיעו על דקת דומייה? למה לא מספרים לי שום דבר? הנציגות האסקימוסית הגיעה. כן, מה זה העניין הזה עם האסקימוסים? עדת פשרה בשביל גליה, שהיא כידוע ילדה חשוכת עדה. מה שיכול להשפיע מאוד לרעה על נפשה של הילדה, ומה שעוד יותר גרוע, על ציוניה. הילדה גליה לא עולה כיתה מכיוון שהיא נכשלה במיזוג גלויות. על החתום, המורה בלה. טובה. אצלי כל המורות הן בלה. אנחנו כנראה למדנו באותו בית ספר. די, מספיק, באמת. המורה צריכה להגיע, ואז מה נעשה? אני מציעה שנהיה כולנו מעדת האסקימוסים. אתם הרי זוכרים את המנהגים הנפלאים שהיו לנו. פתוח! Keep cool. Keep cool. ערב טוב. שלום. שלום. אני מקווה שגליה הודיעה שבוע הערב. כן, שבי בבקשה. בבקשה. החלטתי לבוא אליכם בעטייה של גליה. העניין הוא בזה שאתם מייצרתם אצל הילדה בעיה חינוכית לאומית ממדרגה ראשונה. וצר לי שאתם, ההורים, לא מתוך זדון, אני מתארת לעצמי, כי מתוך שיקול מוטעה, פגעתם קשות בנפש הילדה. אני חושבת... כן? שאנחנו נלך למטבח להכין אוכל עדתי. מה בדיוק עשינו? אתם שללתם ממנה את זהותה האתנית, ובכך מנעתם ממנה את חוויית מיזוג הגלויות. אבל גליה כבר ממוזגת. האומנם? ואיך לדעתכם היא יכולה לוותר על המפריד למען המאחד אם אין לה מפריד? איך היא יכולה להיחלץ מתוך העדתיות הצרה
אם אין לה מתוך מה להיחלץ. זאת אומרת, איך הבן אדם יכול להיות בריא ממשהו אם הוא כבר בריא? נכון? אני אינני צוחקת. גם הוא איננו צוחק. אנחנו בכיתה מנסים להתעלות מעל דעות קדומות, סטיגמות, אפיון עדתי. ופתאום באה ילדה בלי דעות קדומות. איזה מכה למיזוג. אני מתפלאה עליכם, רבותיי. אתם אנשים משכילים. אתה בנקאי, ואתה נדמה לי הגעת אפילו להיות מהנדס. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת אפילו? לא, אני מתכוונת, אחרי הכל אתה מהנדס בכיר. נו, ובכיר? אני ידעתי שאני פשוט לא סובלת מיזוג. מדוע? זה לא טוב לי לאור. מיזוג עושה לי פריחה. נו, די. מדוע לא קיבלת את עדת האסקימוסים שגליה הביאה מצד הדודה של אשתי? מפני שזה חמור הרבה יותר. מה? להמציא עדות. לקחת נושא כל כך רגיש וכאוב ולעשות ממנו צחוק. אני נורא מצטערת, אצלנו הנושא הזה לא כאוב. מה לעשות? אבל נשתדל. כן. תגידי, אם למשל, אני אקרא לאילן פולנים אחד. אז מה, זה ייתן לילדה זהות אתנית? רגע, אולי גם אני יכול לעזור. אם למשל אשתי שהיא יקב... אם היא תקרא לי פרנק, זה מקל עלייך במשהו? רבותיי, אתם סוטים מן העיקר, אני לא לזה התכוונתי. בבקשה, אייס קופי, זה הקפה החם בעדה שלנו. כשאנחנו רוצים קפה קר, אנחנו שותים קפה קפוא. Gracias, querida. Dziękuję bardzo. אני רואה שאתם בכל זאת מגלים עוינות לנושא. אוקיי, אם אתם רוצים ילדה מנותקת, בלי עבר, בלי מנהגים, בבקשה. סליחה, את שלי עשיתי. למה את מדברת ככה? את יודעת איזה מנהגים נפלאים יש לנו. כן, למשל, אני זוכרת שהייתה לנו בובת שלג שעברה בירושה מאם לבת, ואני הייתי משחקת בה, נכון? טוב, רק תדעו לכם שמבחינתי גליה לא נכנסת לכיתה אם היא לא מביאה סיפור, מנהג או שיר או כל דבר דומה. סליחה, יש עוד משהו. את יודעת למשל שכל ערב היינו אוכלים ואבא שלנו ולפני כל ארוחה היה רוחץ ידיים בסבון. קודם מים, אחר כך סבון, אחר כך עוד פעם מים ורק בסוף מגבת. נכון. זה היה מין מנהג כזה אצלנו. כן. ואני זוכרת עוד מנהג קצת מוזר, אני מודה. בסוף כל קיץ היינו אורזים את כל בגדי הקיץ לתוך שק גדול עם נפטלין ומעלים אותו לעליית הגג. באסקימוסית קוראים לזה דמבוידם. אחר כך, גם בסוף החורף, אותו הדבר. הכל היה הולך לדמבוידם. נכון. האסקימוסים. איגלו כולם היו כמותם. רגע, את רושמת? כל מילה. ואני מתארת לעצמי שכאשר הקור היה גובר, הייתם סוגרים את כל החלונות. זה היה מין מנהג כזה. נכון. מה, גם את אסקימוס? טוב.
אז קודם כל, אני שמחה שאתם מודעים לחשיבות העניין. שנית, אני שמחה שלמדתי משהו על העדה האסקימואית. שלישית, גליה לא נכנסת לכיתה אם היא לא מביאה את כל הדברים שהזכרתי קודם. ורביעית, אם אתם בכל זאת מחליטים לעשות מגליה אסקימואית, אז תחליטו איזו אסקימואית היא. מה זאת אומרת? אסקימואית ספרדיה או אשכנזייה. מה פתאום? איך מה? כן, מה אתה רוצה להגיד? לא כולם גזענים פה בארץ הזאת. הנה, איך הבעל הבית שלי אומר, מה זה חשוב, ספרדי או אשכנזי? תאמין לי, הוא אומר, כולם דומים. בשבילי כל היהודים אותו דבר בדיוק. אין הבדל. מי זה הצדיק הזה שבשבילו כל היהודים אותו הדבר? הבוס שלי, בעל המסעדה הסינית, וואנג צ'ון לי.